ቋንቋ መናገር ትችላለህ? አሁን ባለውበት ሰዓት እኔ ወደ 7 ቋንቋዎችን ሞክራለሁ ማለት ነው። ራሽን፣ ትግረኛ፣ ይደን፣ ይዲሽ። ش زمانتي مثل تخنيت البخوره ما مش معود شلا شمشلخ كيلو جبريل يعني على شمش ما مالح نسمي نترو لو شي يعني مالح الا كيلو ما شب يما شلي بخرا بالمديم وانا جيت كحايتي ببنيميا از شامي كارتيتا خغرار شو نشلي و لزو اين تكفا بين كاماني شيلا ما اتغيرت لو شوال ب اني بين شلو شي بخامش ادم روته شي جامير مشبره كورونا لانت تسكودي ارتلا تسلا الارتوتا بريت تانتي بال بمشلوش اسري تخطنتي لما الف زي كخا تيبا دورش ميتانو وكمובان لفي توراتينو اكدوشا المצווה خيبت اوتانو لمشهت العالم از كخا زي الدور العالم ممشي لخن ان بوش الى لما ما اتكريم לשילוב בעבודה. אחד זה דורש ניסיון, דורשים ניסיון, אפילו זה לא אחד, אחד זה יכול להיות צריך ללמוד, צריך השכלה, אחרי שמשכילים זה יכול להיות הסיבה השנייה, דורשים ניסיון. ומצד שני הסיבה השלישית זה בכל מקום, בכל ארץ יכול להיות, כביכול אחד מביא את השני. בכל מקום, זה לא אם זה בישראל או באתיופיה או באמריקה, זה קומבינה. הסיבה הרביעית, מה אתה שווה? כאילו, אם אתה עמיד בדברים שלך, אז אתה יכול להשיג. אם אתה רוצה להשיג מה שאתה רוצה, או שאתה לא עומד בעני שלך. מי היה כועס עליך? כשהיית ילד, אבא או אמא. שאלה טובה. קודם כל, לצערי, אני לא מכיר את, לא גדלתי עם אבא שלי. אז זו המציאות. לא מכיר את האבא שלי גם, צערי. לכן אני גדלתי עם אמא שלי, וכעסה מתי שצריך, וחיבקה אותי יותר מאשר שכעסה. אני לא צריך לספר על, על האבא של אמא. האם תרצה לאתגר חבר להיחשף בתוכנית שלנו? כמובן, אני מאתגר את עצמי מובילי להיחשף לתוכנית. למה מעצבן אותך נושא גירושים? שמע, הנושא הזה מאוד רגיש. למה מעצבן אותי נושא גירושים? כי העולם מורכב מהחברה. שהחברה קיימת, אז העולם קיים. גם העולם קיים, זה שאנחנו ביחד, כמו שדיברנו מקודם, ממשיכים את העולם. העולם קיים כשיש נישואין ולא גירוש. זה מתבטא בפירוק משפחה. ילדים באמצע נפגעים, שתי ההורים סובלים מזה שמתחלקים את הילדים וילדים לא יודעים איפה להיות. אמר שאתה אוהב, שאתה הכי אוהב להאזין לשירים שלהם. אוקיי. האמת, אז אמר שאני אוהב, הכי אוהב זה טופק. מה השאיפות שלך? מה השאיפותיי? אני שואף להיות אזרח טוב, להשאיר את העולם לדורות הבאים
ክፍች ታሪክ ክፍሽ ይባል ማለት ለዚህ አንይ ሾይፍ አንተ ትልቁ ነገር ላንተ ምንድነው በአለም ላይ ትልቁ ነገር ለኔ በዚህ ዓለም ላይ መኖርየ ነው ስለዚህ እግዚአብሔር ለዚህ ትልቅ ነገር ስለማጣኝ ለኔ ትልቅ ነገር ነው ቼ ምንድነው? መኖር ራሱ ፈተና ነው። ከዛ በተረፈ ደግሞ ከሰዎች ጋር ተግባብቶና ጥሩ ነገር ሰርቶ መኖር ጥሩ ነው ያልከው መጥፎ ሆኖ ሊገኝ ስለሚችል እነዚህም ፈተና ናቸው። ከሞሽ አማርኑ ጋር ቀድም እንዳልነው ፈተናዎች ከሚባሉት ነገሮች ደግሞ እኔ በአሁን ሰዓት ያው የተፈታሁንኝ ይሄን ፈተና ነው። ሰው ዋሽቶ ስታገኘ ምን ተመክሯል? ውሸት ጨለማን ያመጣል ይላሉ ሊቆች። ስለዚህ ውሸት ጨለማን ስለሚያመጣ መዋሸት ሰውየውን ሳይሆን ምን ዋሸው ራሳችን ነው። ስለዚህ መዋሸት እንደሌለብን እመክሯለሁ ማለት ነው። ከራስ አንደበት መጥፎናቸው የምትላቸው ነገሮች የተለያዩ ልምዶች አሉ። እነዛን ልምዶች ማቁ። ዛሬ 14 አመት ቢሆን እንደ ልጅ ምን መሆን ትፈልጋለህ? በእውነት እኔ እንደ አሁን በአሁን ሰዓቱኛ 14ኛ እድሜ ቢሆን በእውነት እኔ ብዙ ነገር ለመጨበጥ እፈልጋለሁ። ብዙ ነገር ትምህርት መማር ይችላልም ብዙ በብዙ ነገር መቀየር እፈልጋለሁ ለበጎ ማለት ነው። የሴት ልጅ ውበቷ የቱ ላይ ነው? ራሷን መጠበቅ ለባሏ ባሏም ስትወድ ይሄ ከፈጣሪ ተሰጠችውን አደረነት በትክክል ተወጣለሽ ማለት ነው። ባሏን ብትወድ ባሏ ደግሞ እሷን የበለጠ ይወዳታል። ባሏን ስታከብር ልጅ አድጎ እናት አባቱን ይተዋል። ባልና ሚስት ግና እስከመጨረሻው ድረስ በዚህ ዓለም ላይ በቃል እንደመጡ በቃል ይኖራሉ ማለት ነው። የምትመክረን ምክር ካለ እስኪ መከረን። ማንኛውም ሰው በሰውነቱ መወደድ አለበት። ያ ሰዎች ስንወድ ተፈጥሮም ተመልሳ ተወደናለች። መዋደድ ግዴታ ስለሆነ እግዚአብሔር በፍቅር ስለሚገኝ ሰዎችን መውደድ ያለምንም ሰውን በተግባሩ እንጂ ተግባሩን እንጂ ሰውንን ስራውን መጥላት አያስፈልግም ማለት መዋደድ ነው የሚያስፈልገው። የምትወዳት ሀገር ለመኖር የምትወዳት ሀገር እስራኤል። ለሰው ልጅ የፍቅር መሰረቱ ምንድነው? ለሰው ልጅ የፍቅር መሰረቱ ምንድነው? ማንነቱ ነው። አንድ የማረሰው ነገር ምንድነው? አንድ ጊዜ ውትድራ በነበረው ጊዜ ጓደኛዬ እና እኔ ፈረንጅ ነው እየጠበቅን ያለነ ተራችን ሆኖ አሁን የሆነች አበሻ ጓደኛዬ ነበረች ማለት ጓደኛዬ ሳይሆን አብራን ባልደረባችን ነች። ናሷንን በስልክ ደወልኩና ውሃ ምን ተጣው አምጭልን አልኳት። አመጣችልኝ አበሻ ነች ልጅቱ ስታመጣልን አሁን ቀልድን ፈረንጁ ምን አልኩትኝ አየው የኛ ሴቶች እንደዚህ ነው የሚያከብሩን በያ አልኩትኝ። አሁን ምን አለኝ እንደዛ ማካል ሆነ ተገሏቸው አላችሁ ብሎ እንትናልኝና ይሄ ማለት እንግዲህ ይሄ በብዙ ጊዜ አይረሳኝም ማለት ነው። ከክረምትና ከበጋ የቱን ተወዳለህ? ሁለቱም ወቅቱን ጠብቆ አስፈልጊ ነው። እኛ ፈልገን ሳይሆን ፈጣሪ ስለፈለገ ነው የተፈራረቀው። ከመታደንቃቸው ነገሩ ሶስቱን ጥቀስ። በጎ ስራና ድንቃለው ታታሪ ሰውን የሚያስተምር ስራ መስራት ለቀሪ ትውልድ የሚሆን ጥሩ ስራ መስራት ታጋሽ ሰው ወዳለው ማለት ነው። ስንት ቋንቋ መናገር ትችላለህ? አሁን ባለውበት ሰዓት እኔ ወደ 7 ቋንቋዎችን ሞክራለሁ ማለት ነው። ማሳፋ አንደኛ አማርኛ የእናቴ ቋንቋ ነው ስፋቴም፣ ሁለተኛ ራይስ፣ ሶስተኛ እንግሊዘኛ፣
አራተኛ እና አረብኛ ይችላል ሞክራለሁ ራሽን ትግረኛ ይደን ይዲሽ እንደዛ ነው የምችለው ማለት ነው ሞክራቸው ቋንቋዎች ማዳባር ሸምሻሜ ሞትካ አዳባራ ሸምሻሜ ሞቲ ሎላ አሶትክሉ ላሶት ማሹ ሎላ አሶትክሉ ማኒሎ ዘያኒሎ ላሶት ሚማሻተ ኦዲያ ተነሴ ፎሻታ ያሆል ፎሻታ ቶምፖ ሻታ ጽባኒ ማታውሴ מנסלם צו תצמיע קבנה לשתלט על הצבים שלי מה אתה תורם לאנשים שיש להם סיטואציה קודם כל לא להגיע למצב כזה אבל קורה מישהו מחפש את זה זה כשאני מנסה להגיע כאילו לגרום לך להגיע למצב כזה אז אתה בעצם למצב שאנחנו לא רוצים להגיע אליו לכן עדיף לא להגיע לזה אם הגענו חשוב מאוד לא חשוב מאוד לעשות את זה נכון שלושה דברים אהובים עליך לצאת לעבודה להיעץ לאנשים אחרים הם במובן שהם צריכים, שהם חשוב להם לנגן פעילות גופנית אני אוהב מה ההודעה האחרון ששלחת לאדם יקר לך? חג שמח למי זה היה? במקרה הזה שלחתי לאדם יקר שבעצם הצלם כמובן חנוכה שמח, בוקר טוב. מה התוכנית שלך לעתיד? לתכנן, לממש את הפוטנציאל שיש לי, לפזר לאנשים שצריכים את הידע שלי. איך אומרים, להשאיר משהו טוב בעולם הזה. פעם אמרו לך זה קשה ולא תצליח משהו. תמיד יש כאלה, כמו שיש כאלה שמפרגנים לך, לך תעשה את זה, אתה טוב פה, ויש כאלה גם אם זה לא טוב או לא רע. יכולים להגיד לך, תשמע, זה קשה, זה יכול להיות זה מתוך זלזול או מתוך כוונה שכזאת או אחרת, אבל אתה בוחן את עצמך, מי אתה, מה אתה שווה. ולאו דווקא לא כדי להקשין אותך, אבל אתה בוחן באותו רגע את מה שאתה, מה אתה שווה. דמות שהשפיע עליך להצלחה. בטווח הארוך, פרזידנט אובמה פרץ את הדרך, לכן באמת אני מאוד מעריך אותו. אדם בעל אינטליגנציה זה הוא כן השפיע עליי בטווח הקרוב זה ראש הממשלה של אתיופיה אבי אחמד הוא אחד התותחים מאוד איש משפיע חכם כשאתה רואה אנשים כאלה הדמויות האלה כאילו גורמים לך להצלחה. מאכל עיקרי אהוב עליך אפילו שאתה מבשל. אינג'רה. אני אוהב אינג'רה. עם סגה, בסגאות. כמובן גם אורז עם גולה שאני אוהב. אז אתה פה. שלושה דברים עושים נזק לחיים. אוקיי. אחד, מחשבות רעות, שתייה חריפה. בנוסף להתמכרות של האלכוהול, יש גם דברים לא דווקא במובן השלילי. יש גם מובנים חיוביים, כמו בן אדם שאוהב להתעמל. וואלה, זה סבבה, כאילו בן אדם יכול, הדבר הזה יכול להוציא אותו מהרבה דברים, מהאישון,
מאלכוהול עצמו, מדיכאון, ממה שלא תרצה, להתמכר בפעילות גופנית, זה מאוד טוב. ומה כן משמח אותך לעשות? וואלה. בוא נתחיל לפי הסדר השאלות. אני הולך לעבודה, אין עבודה, אין עבודה ולא עבודה, כאילו אני לא לעשות כלום, זה מאוד משעמם אותי, זה מאוד מדכא אותי לעשות את המטלה שמוטלת עליך ולקבל סיפוק, זה משמח אותי. סיימנו להיום. תודה רבה שהזמנתם אותי ושמחתי להשתתף. התוכנית הייתה DMD React. בנימה הזאת אני מכיר תודה ל-DMD React.